כתפיים, ילד טוב ירושלים, וביחד 106 ו107 א' ב' א' ב', מציירים בגימות צבע א' ב' א' ב', ויוצאות במחול מחניים א' א' ב', אותיות 22 א' ב'. מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה תו? איפה תו? שין שלום ותו תודה ונגמרה העבודה, גש לכל המשפחה ולך לך לדרכך. א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י' כ' ל' נ' נ' ס' ע' פ' צ' ק' ר' ש' ד' 106 ו107